שלום לכם ותודה רבה שהצטרפתם אלינו לשלוש ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד אחר כך מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. כאמור, קודם כל מבזק החדשות. סיעת יהדות התורה הודיעה לפני זמן קצר על הפסקת שיתוף פעולה עם המשטרה. לדבריהם, בשל התאמרות של קבינט הקורונה והמשטרה בציבור החרדי במהלך חג הפורים, בהודעת העשייה נכתב כי היא רואה בחומרה את ההחלטות שמתאמרות בציבור החרדי, והם דורשים לחקור את ההחלטה להפסיק את התחבורה הציבורית בשושן פורים לירושלים ממש זמן קצר לפני כניסת השבת. ביהדות התורה דורשים לבטל את הכנסות שניתנו בעקבות אותה החלטה, ומאיימים כאמור לנתק קשר גם עם גופי תקשורת שמפרסמים מידע שקרי כלפי חרדים. עכשיו למאבק בנגיף הקורונה. לקראת ההקלות הצפויות להיכנס לתוקפן ביום ראשון, מנתוני משרד הבריאות עולה כי מקדם ההדבקה, ה-R, עלה שוב לאחת. במגזר החרדי ה-R עומד על 0.86, בחברה הכללית על 0.99 ובחברה הערבית על 1.12. לצד העלייה במקדם ההדבקה, זינוק במספר גני הילדים שנסגרו ביממה החולפת בשל התחלואה. 121 גנים נסגרו ביממה בשל חשיפה לחולים מאומתים. בסך הכל 471 גני ילדים סגורים. מיד נעסוק בהקלות ובמתווה פתיחת השמיים בצל החשש מכניסת זנים חדשים של נגיף הקורונה. אבל עכשיו לחשד להתעללות בפעוט בירושלים. בית משפט השלום בעיר האריך בחמישה ימים את מעצרו של תושב העיר העתיקה שחשוד בהתעללות בבנו הפעוט בן שנה ושמונה חודשים. אף חשוד כי התעלל גם בשני ילדיו האחרים. לטענת חשוד, החבלות שנגרמו לפעוט נגרמו על ידי אחיו בן השלוש. בהמשך היום ידון בית המשפט גם בהארכת מעצרה של אם הפעוט, שהוא מאושפז כעת במרכז הרפואי הדסה הר הצופים, שהוא סובל משברים בעצמות וחבלות. לעניין הבא, שני בני אדם נפצעו קשה בפיצוץ מפעל צינורות באזור התעשייה ניר צבי, ככל הנראה בשל שריפה שפרצה במקום. השניים פונו לבית החולים אסף הרופא, מספר צוותי כיבוי וחילוץ פעלו והשתלטו על האש. בתחזית מזג האוויר, הערב והלילה התחזקו הגשמים והתפשטו עד לצפון הנגב בליווי סופות רעמים בודדות, חשש קל לשיטפונות במדבר יהודה וים המלח. גם מחר יוסיף לרדת גשם מהצפון ועד לצפון הנגב, הוא יחלש בשעות הצהריים. בשישי יתחמם ויהיה מעונן חלקית, בשבת יהיה נאה עם התחממות נוספת. עד כאן החלק החדשותי, ועכשיו שלוש ברשת, מעברון ומתחילים. פחות משלושה שבועות ליום הבוחר, ובכל מקום עוסקים בחשבונאות מנדטים והרכבת ממשלות משילובים שרק לפני שנתיים אף אחד לא היה יכול בכלל לדמיין. לפני שנתיים, אבל גם אף אחד לא דמיין שנלך ברחוב עם מסכות ונדבר על הבדלים בין וריאנט בריטי לניו יורקי ועל סקאלה צבעי הרמזור של הרי ישראל, מין מציאות מוזרה שכזאת. אז כמובן שהמפלגות מחממות מנועים לקראת הישורת האחרונה, החלטת בגץ להכיר בגיורים הרפורמיים והקונסרבטיביים לצורך חוק השבות נתנה דלק ליהדות התורה לקמפיין חדש ושנוי במחלוקת. בואו נראה. ברק מצווה, או בתרגום חופשי נביחת מצווה, וכן, זה מה שאתם חושבים. בבגץ זה יהודי, וגם זה יהודי, והוא ברור, סבתא שלו הייתה רב, בטח שהוא יהודי, וגם זה וגם זה וגם זה וגם זה. רק יהדות התורה תשמור על היהדות שלך, של הילדים שלך ושל הנכדים שלך. כן, אז הסרטון הזה עורר הרבה רעש ברשתות. הוא בעצם מציג מנהג שנקרא ברק מצווה, ברק נביחה באנגלית. יש כאלו בקהילות הרפורמיות בארצות הברית שחוגגים לבעלי החיים שלהם בר מצווה, ברק מצווה, למרות שבמרבית הקהילות זה נחשב לנוהג פסול שאוסרים עליו. יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, שנראה שאין לו ממש אספירציות לשתף פעולה עם המפלגות החרדיות, צייץ נגד הסרטון הזה. הוא כותב, אבא שלי סיפר לי פעם שעל הפרלמנט בבודפסט היה שלט גדול, אין כניסה ליהודים וכלבים. אנטישמים בכל הדורות תמיד השוו בין יהודים לכלבים. עכשיו יהדות התורה הצטרפה אליהם. כן, כמו שאתם ודאי מנחשים, הציוץ הזה של לפיד גם כן עורר סערה. עיקר הביקורת כלפיו הייתה שהוא בעצם סובב את הדברים של יהדות התורה. בעוד שהם יוצאים נגד הברק מצווה, לפיד טוען שיהדות התורה משווה בין יהודים לכלבים. כמו תמיד בקרבות רשת, הוויכוח הזה יכול להימשך לנצח.
ואם כבר יאיר לפיד, אתמול בערב הוא התייחס באתר כול אל נאס לאמירות של בנט וסער, שאמרו שהם לא ישבו תחתיו. בואו נשמע. כל מה שאומרים סער ובנט ואחרים, זה דיבורים של קמפיין, זה משפטים שאנשים אומרים בזמן קמפיין של להרוויח את זה בנקודה או שתיים, יום אחרי הבחירות יושבים, מדברים, זה אנשים שאני מכיר, זה אנשים שאני יודע לעבוד איתם, יהיה בסדר. אז מי יישב תחת מי ומה היו הקמפיינים הבולטים? הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, אולי יעזור לנו להבין. שלום הלל. שלום יונתן, צהריים טובים. צהריים טובים גם לך. כבר כמה פעמים שמענו את בנט וסער אומרים שהם לא יישבו תחת לפיד, עכשיו הוא מתייחס לדברים שלהם די בזלזול. כן, הוא מתייחס לדברים שלהם, אני לא יודע אם להגיד זלזול, אבל הוא אומר את האמת הפעם, ובאמת אפשר להבין גם ממה שאומר דני דיין לפני זמן קצר, גם הוא בריאיון, שלמעשה אין להם בעיה לשבת תחת יאיר לפיד, במידה וכמובן הוא יהיה המפלגה הגדולה והחזקה. אם ימליצו עליו לנשיא. גם כמובן כן, אם הוא יקבל את המנדט מהנשיא, זאת אומרת את הכי הרבה כמות חתימות. בסופו של דבר לפיד אומר דבר נכון, שבאמת יש את העניין הזה של מה שקורה לפני הבחירות, מה שקורה לאחר הבחירות. בתקופה הזאת יש מאבק מנדטים בין לפיד, בנט וסער על קולות מאוכזבי כחול לבן לשעבר, ועל כן אנחנו רואים את הקמפיינים שלהם באמת מתמקדים בכך מי תוכל לקחת מנדטים מהשנייה, ובעיקר הם מבינים שלקחת כרגע מהליכוד את מה שכבר נלקח וגם ממפלגות השמאל יהיה קשה, ובזה אין כרגע מתמקדות, ובזה הקמפיינים שלהם מתבססים. אוקיי, עכשיו עלה אתמול בסקר שפרסמנו כאן בערוץ 20, גוש תומכי נתניהו כולל ימינה מגיע רק ל-59 מנדטים, גוש רק לא ביבי בלי ימינה ועם הרשימה המשותפת מגיע ל-62 מנדטים. מה הסיכוי שזו באמת תהיה התמונה ביום הבוחר? אז כך, קודם כל, בנט ונתניהו זה משהו שכרגע אין לו איזושהי התכנות רשמית, בניגוד לציונות הדתית וגם למפלגות החרדיות, שאנחנו יודעים שהם הצהירו כבר שהם ישבו רק בממשלה תחת נתניהו, רק בממשלת ימין יותר נכון. אבל מהצד השני, לגבי רשימה משותפת שתלך ביחד עם גדעון סער וליברמן, זה גם משהו שכרגע אין לו התכנות פוליטית, בעיקר מצידו של ליברמן שכבר הצהיר שלא כך יהיה. אז הגוש שכן אפשר לדבר עליו, וגם לו יש את ה-62 מנדטים, זה גוש של בנט עם סער, עם לפיד, עם ליברמן, עם גנץ, מרץ ועבודה, שכרגע על פי הסקר שלנו באמת כולן עוברות את אחוז החסימה, וכרגע על פי מה שאנחנו שומעים ומדווחים גם משיחות עם בכירים מאוד בליכוד, הם באמת חוששים מהתרחיש הזה שיקרה ביום הבוחר, שיהיו 62 מנדטים לכל המפלגות שהם לא הציונות דתית, חרדים ומפלגת הליכוד, שכן הם סבורים ובטוחים שזאת הממשלה שבעצם מבחינתם עלולה לקום ביום שלאחר, אם אכן היא תקבל את כמות המנדטית שכרגע חוזים להסקרים. כן, אז אנחנו יכולים להסתחר למערכת בחירות נוספת. עכשיו, בוא נלך ליהדות התורה, הם הולכים חזק על החלטת בגץ בעניין הגיור בקמפיין הבחירות שלהם, אבל כאילו זה יכול לעזור להם עם המנדטים, הם בסך הכל די יציבים. כן, התשובה היא כן, אני רק חושב שמבחינת היציבות כבר ראינו אותם מגיעים ל5 מנדטים בחלק מהסקרים, אתמול כבר נתנו להם את ה6, ולגבי השבעה שהתרגלנו לראות אותם מקבלים כמעט בכל מערכת בחירות, הסיבה שכרגע הם לא יציבים דווקא על השבעה, ומדי פעם אנחנו רואים אותם יורדים לאזור השישה, זה בגלל כניסתם של הציונות הדתית בכל הכוח בנושא יהדות. הרבה מאוד גם מצביעי ליכוד ותיקים וגם מצביעי יהדות תורה ותיקים, למעשה עכשיו מוצאים איזשהו בית חדש, שהוא גם משלב עמדות ימין מובהקות, וגם נושא הדת ומדינה, הוא דומה מאוד למה שיש במפלגות החרדיות, ויש שיגידו אפילו בצורה קיצונית יותר, ודאי אם אנחנו משווים את זה לשס, המפלגות החרדיות מזהות את העניין הזה, וכרגע אנחנו רואים בקמפיינים שלהם הרבה מאוד ענייני זהות יהודית, הרבה מאוד ענייני דת ומדינה, בכדי למנוע את זליגת הקולות אל מפלגת הציונות הדתית. טוב, אנחנו נחכה לשתיית המנדטים של הימים האחרונים. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי-מדיני, תודה רבה לך. בשמחה, יונתן. טוב, אז הנה עוד תפוח אדמה לוהט במערכת הפוליטית, הרשימה המשותפת, רבים מחשיבים את הרשימה הזאת כחלק מגוש השמאל.
ואז מופתעים כשחברה יוצאים באמירות שאולי לא כל כך תואמות את תפיסת עולמם. אתמול פרסם הסטנדאפיסט נדב אבוקסיס ראיון בערבית של בחיר הרשימה המשותפת, חבר הכנסת אחמד טיבי, על קהילת הלהט"ב. موقفك الواضح من المثليين جنسيا ماذا يقول وبناس تسالنا تسالنا حتى في الحركات البيتيه انه هذا القانون كان عن ترويج ظاهره المثليين هل تذكر انذاك اصدرنا بيان بالعربيه للتغيير قلنا انه احنا ضد ترويج ظاهره المثليين لو كان قانون مثليين كان صوت احمد الطيبي وسام السعدي وسندس صالح صوت ضده. אז הדברים האלה של טיבי כמובן הורידו עליו גשם של ביקורת משמאל ומימין. העיתונאי והקולנוען גל אוחובסקי הוא חבר הקהילה הגאה, צייץ: האמת דוחה ומנוול, כי בעברית הוא מדבר בטון לגמרי אחר, מבאס מאוד, ורק מצדיק את דעתי שלהט"בים שמצביעים למשותפת לא שונים מלהט"בים שמצביעים לאילת שקד או סמוטריץ'. זו זכותם כמובן, אבל מאוד משונה. ומהצד השני, מגיש ערוץ 20 שמעון ריקלין מצייץ: האמירה של טיבי נגד הלהט"ב דרמטית, כי היא מעידה על עוד סדק גדול שנפער בשלטון ההגמוניה השמאלנית. הערבים כעסו זמן רב על הנציגים שלהם שלא ייצגו את העמדה שלהם באמת. מנסור אבס התחיל וטיבי המשיך: ישראל תהפוך למקום טוב יותר כאשר כל קבוצה תגיד במה היא מאמינה באמת. כן, גם אתם בציונות הדתית, כך כותב שמעון ריקלין. וישי פרידמן, עורך עיתון שביעי, מנסה להסביר מה עומד מאחורי הדברים האלה של חבר הכנסת טיבי. ככה הוא מצייץ: הרקע להצהרות האנטי-להטביות של טיבי הוא קמפיין אגרסיבי של התנועה האסלאמית, שמאשים את המשותפת בפגיעה בערכי האסלאם והמשפחה. רם חובטת ואיימן עודם מגמגם בסוגיה, וטיבי מצהיר על התנגדותו לתופעת הלהט"ב. ועכשיו ישי פרידמן מצטרף אלינו, עורך שביעי וחוטב במקור ראשון. צהריים טובים, ישי. צהריים טובים, שלום, שלום. אז מנסור אבס ורם עושים צרות לרשימה המשותפת? לחלוטין. זה אולי הוויכוח הסוער ביותר שיש בין המפלגות הערביות, ורם, התנועה האסלאמית, הם חובטים בנושא הזה ללא הרף. שאנחנו לא שומעים את זה, אגב, זה לא כזה... אנחנו לא שומעים את זה בכלל בתקשורת העברית, זה בעיקר ברשתות החברתיות, בסרטונים שעוברים דרך פעילים של התנועה האסלאמית, ששם הם פשוט, הם דוגמים כל מיני משפטים כאלה של חברי המשותפת, בעיקר של עאידה תומא סלימאן, שהיא תומכת בקהילה הלהט"בית, ובכל מיני הצבעות שלרם יש רקורד של התנגדות לכל חקיקה בנושא הלהט"בים, מה שלמשותפת אין כל כך, והם מאשימים בעצם את המשותפת שהם למעשה מתקשרים בנושא הזה של הלהט"בים, של דת האסלאם, הם פוגעים באסלאם, הם פוגעים בערכי המשפחה, והם עושים המון צרות בנושא הזה למשותפת, ולכן אחמד טיבי מתחיל כל מיני רעיונות כאלה, וגם סרטונים שהוא מוציא מטעם עצמו, שבו הוא מנסה להסביר, להצדיק את ההתנהלות שלו, וגם לבוא ולהגיד שבסופו של דבר הוא נאמן לערכי האסלאם, והוא מתנגד לתופעה הלהט"בית, הוא מתנגד למצעדי גאווה, והוא לא מסכים שיכנסו לבתי ספר. אוקיי, אז אני שומע את הדברים האלה שאתה אומר, אז למה בעצם הרשימה המשותפת נחשבת בעיני רבים כחלק מגוש השמאל? כאילו, זאת רשימה שכוללת קשת של עמדות בחברה הערבית, שחלק מהן, כמו שאתה מתאר פה, מאוד מאוד שמרניות. הרשימה המשותפת היא מאוד מאוד שמרנית, יש בה אפילו... תוצרת את התנועה האסלאמית, גם במפלגות שנשארו, אחמד טיבי הוא מאוד מאוד שמרן, המפלגה שלו שמרנית, אפשר אפילו להגיד אנטי-להט"בית, והסיבה שהם דוחפים אותם לגוש שמאל, כי הם מתנגדים בסופו של דבר לנתניהו, אבל בהרבה בחינות, בנושאים של דת, אפשר ממש לחבר אותם למפלגות הדתיות והחרדיות בישראל. הם בנושא הזה מאוד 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 שמרנים. כולנו שמענו את אחמד טיבי באותו רעיון, הוא למעשה מציג גישה שמאוד מאוד קרובה למפלגות חרדיות. טוב, דיברנו על זה קודם, שיש עדיין קצת בעיית חשבונאות מנדטים, אולי באמת יהיה פה פתרון יוצא דופן של שילוב בין המפלגות החרדיות לרשימה המשותפת. מה שמצחיק בסיפור הזה זה בעיקר לראות את את התגובות שבשמאל, שפתאום אחמד טיבי בעצם יוצא מהארון, והם תמיד ראו אותו כשותף לגיטימי בכל מה שקשור לגוש השמאל, ופתאום הם בעצם מגלים שהוא מאוד מאוד שמרן, ומאוד מאוד, אפשר להגיד, קיצוני מבחינתם בתפיסות שלו, וזה די מדהים, כי הם מעולם לא ביקשו ממנו הבהרות מאחמד טיבי על נושאים של תמיכה באנשי טרור. העובדה שהוא
מחבלים ומחבק אנשים שרצחו בשטפים ורצחו חיילים, אין להם שום בעיה, והם מעולם לא ביקשו ממנו עברות. אבל עכשיו כשהוא מצהיר על התנגדות לקהילה הלהט"בית, פתאום זה הופך להיות גם שערה בתוך השמאל הישראלי, ובעיקר בקרב אנשי שמאל שתומכים במשותפת. ואני שומע על הרבה יהודים שתמכו במשותפת, שבאים ואומרים עכשיו שבעצם אנחנו מגלים שהרשימה הזאת היא מאוד שמרנית וקיצונית, גם בנושא הזה אין לנו בעצם למי להצביע. טוב, אז כן, נראה שאולי יהיו גם הפתעות בגוש השמאל. ישי פרידמן, עורך שביעי, תודה רבה לך. תודה לכם. יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, תישארו איתנו, אנחנו מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו, ועכשיו איך לא לענייני הקורונה. אז מקדם ההדבקה עלה היום שוב לאחת, למרות ירידה בימים האחרונים, ולמרות זאת ממשיכים להתקדם לעבר ההקלות. ביום ראשון נתב"ג אמור להתחיל לפעול במתווה שמיים פתוחים, כולל כניסה של בין 1,000 ל-3,000 ישראלים מדי יום, וגם שימוש באמצעי אכיפה טכנולוגיים לבידוד הנכנסים לארץ. עדיין יש הרבה מאוד חורים, מעט מאוד אזיקים אלקטרוניים, אפליקציות המעקב, יעילותן מוטלת בספק, וגם מה יהיה עם הילדים שלא יכולים להתחסן? הרבה יותר שאלות מתשובות. סגן שר הבריאות יואב קיש אמר היום בראיון לאמיר יבגי בגלי צהל, ביום חמישי יהיה דיון, אם יהיו חריגות ונראה שהתחלואה עוד פעם מרימה ראש, יכול להיות שנצטרך לעצור. יכול להיות שכל הרעש סביב פתיחת נתב"ג יופסק, כי נתב"ג לא ייפתח. הצייצן רשף שי מזכיר את המצוקה בגוש השמאל וחוטף בהומור, חברים זה לא מצחיק, מרץ נעלמת, בבקשה תפתחו את השמיים מברלין. כן, אז יש מי שמשלבים פוליטיקה וקורונה, בעצם משלבים פה פוליטיקה וקורונה כבר מהיום הראשון של המשבר. אז מצטרף אלינו עכשיו רן רזניק, פרשנה הבריאות הבכיר של ישראל היום. שלום רן. היי, שלום יונתן. טוב, אז אלא אם כן הממשלה שצפויה להתכנס שוב תחליט אחרת, ביום ראשון תתגבר התנועה לתוך ישראל, יש סיכוי שהפעם זה יהיה שונה ולא נייבא המוני חולים? אוקיי, בוא נקווה מאוד שיהיה סיכוי שלא נייבא הרבה חולים ויותר מזה ולא פחות מזה מוטציות של קורונה. אתה לא נשמע לי אופטימי כל כך. נכון. אוקיי. מפני שעד עכשיו כל פעם שעשו את זה בין הסגרים וגם לפעמים בתוך הסגרים, הרי לא עצרו את התנועה, את התנועה לישראל כליל בכל הסגרים, לא הצליחו למנוע כניסה של חולי קורונה, כולל של חולים עם מוטציות של קורונה, מפני שכל הנתונים הראו, כל נתוני משרד הבריאות הראו, שרבים האנשים, ואין לי דרך ממש אלגנטית להגיד את זה, מרמים את ההוראות, עוקפים את ההוראות, ולא מקיימים את הבידוד כפי שהחוק מחייב, וכפי שטובת הציבור מחייבת, ואני חושש שזה הולך לקרות שוב. אז זה לא רק קושי של אמצעים, נגיד אמצעים אלקטרוניים, אלא זה גם קושי של ציבור שלא רוצה לציית לבידוד, למשל. נכון. אם היו עוד יותר אמצעים אלקטרוניים, זה היה אולי מקטין או מצמצם את היכולת לרמות. ואני עוד פעם משתמש בביטוי הזה, כי זאת, כי צריך להגיד את הדברים כמו שהם, ולא צריך לחבס את המילים. זה מה שזה, כן. סביב העניין, בדיוק. אם היו למשל, צמידים אלקטרוניים לכולם, זה היה מצמצם את האפשרות לרמות, וכבר אנחנו יודעים שגם שם אפשר לרמות. אבל כרגע אולי, יש 100 צמידים פחות או יותר, נכון? או אם הייתה אפשרות לעשות ממש פיקוח ובקרה משמעותיים הרבה יותר, זה קריטי כדי לנסות לצמצם את המגפה הקשה הזאת, ולא להביא עוד, לא לייבא עוד חולי קורונה ומוטציות קורונה. אני מכיר אדם שחזר מחול לפני מספר חודשים, ודווקא אצלו הייתה המשטרה, והוא נרשם כדת וכדין בבן גוריון וכולי, ואצלו הופיע שוטר כל יום כדי לבדוק אם הוא בבידוד, וזה דווקא היה גורם ארצי המצוין. אני חושב שאותו אדם גם היה עושה זה בלי זה, אבל אצל רבים אחרים שאני יודע עליהם, לא היה שום פיקוח ושום בקרה אם הם מקיימים את הבידוד בבית או לא מקיימים את הבידוד בבית, והסכנה הגדולה. אוקיי, אז עכשיו בוא ניגע בעוד סוגיה. מה אפשר לעשות עם הילדים שרוצים להיכנס לארץ או להצטרף להורים שלהם, נגיד, לטוס לחול, ואחרי זה מן הסתם לחזור לישראל? נכון, זה עוד לא הוסדר והובהר,
אנחנו יודעים, אתה שואל את זה, כי ילדים הרי עד גיל 16 בכלל לא מתחסנים. לא מתחסנים עד להודעה חדשה, ונכון לעכשיו מה שמסתמן שהם יחויבו, לא רק הם, גם מי שלא התחסן והוא מעל הגיל הזה, לעבור בדיקת קורונה, לפני הטיסה, אחרי הטיסה, לפני הכניסה, אחרי הכניסה, וגם כאן יש פתח לבעיות, אבל נראה לי שזה מה שהתחייב. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי ההחלטות של השרים, נראה אם נתב"ג באמת ייפתח ביום ראשון. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה, יונתן. טוב, ממש לקראת סיום, קצת תמונות חמודות מקצה העולם, בגן החיות טרונגה בעיר דובו שבמזרח אוסטרליה, כן, אנחנו יכולים לראות את זה עכשיו, נולדה גורת קרנף שחור, מין של קרנף שנמצא בסכנת החדה. מצלמות המעגל הסגור בגן תיעדו את הרגעים הראשונים בחייה של הגורה. מגן החיות האוסטרלי נמסר שעדיין לא הוחלט על שם עבורה, אז אנחנו נאחל ברכותינו לגן החיות וגם לקרנפית האם. כן, אז עד כאן, שלוש ברשת, מיד אחרינו 20 לייב עם מוטי קסטל. אתם מוזמנים לשאול שאלות בזמן התוכנית בעמוד הפייסבוק שלנו. המשך צפייה מהנה ולהתראות.